מה קורה אנשים? מה המצב? רגע, נסדר את זה שזה יהיה מעניין לראות. עקרונית זה פעם ראשונה שאני עכשיו ככה מנגן. אז זה עקרונית רק השלד של הטרק. פה אפשר את המשין, אהובה, ביחד אליו, ליוויד בייס בעצם. כמו שאמרתי קודם, הליוויד בייס שולט בביטוויג. הביטוויג, המשין עובר דרכו. ובלי זה אין יותר מדי את המוח, בוא נתחיל פשוט. We'll be right back.
זה בערך הכל, זה כמובן היה סתם כזה חזרה, אז וואלה, דווקא בוא ננסה שוב פעם, דווקא יכול להיות מגניב. נתחיל את זה מכתוע פעם, שיהיה לנו את שני הליינים, בוא נראה מה קורה בפייס. מה קורה בפייס? מה קורה שם? לא יותר מדי. נחזור לנגן. יאללה.